מה, אתה מפריע, מה זה מה? למה אין לך תעודת עיתונאי? תדעו שלהיות שוטר זו עבודה מסוג אחר. איזה מין דברים עוברים עליו. יש הנחיות, עשו. למה עיתון הוא למשמרת גם בכל הלילה לא נרדם, כדאי לו שיצא מן השגרה. השעון מצלצל, צריך כבר לקום בארבע בבוקר ואני עוד רדום. שב בשקט. כי רק עכשיו מתחיל היום, צריך לרוץ משם לרוץ לתחנה, המוקדנית שוב לא עונה. עוד פעם אתה, לך מכאן אחורה אני אומר לך, אני לא צוחק איתך. כל החיים שלכם עשיתי סרבות היום. משטרת הנדלן. משטרת אולמרט. תדעו שזה בגלל שלי להיות שוטר זה עסק ללוקל, בכלל לוקל. תדעו שלהיות שוטר זו עבודה מסוג אחר, איזה מין דברים עוברים עליו. נרדף בניידת. אל תבלבל את המוח. באמצע היום. תעודת עיתונאי. נוצרה בעיה, הסיור במקום. אסור לצאת. ואם יש משהו מוצם, מיד יגיע הימם. ותוך שניות, הכל נגמר, להיות שוטר, זה האתגר. היי. תדעו שזה בגלל, שלי להיות שוטר זה עסק ללוקל. רוצה אני אעצור אותך? בכלל לוקל. נציגת משמר הגבול. להיות שוטר. גדול להיות שוטר, אתה יכול להיות שוטר, אתה תעשה מה שאומרים לך, תמיד להיות שוטר, להיות שוטר זה גדול, להיות שוטר אתה יכול. מי אתה? אני אזרח. תדעו שלהיות שוטר זו עבודה מסוג אחר, איזה מין דברים עוברים עליו. אני לא רוצה שנעכב אותך, נכון? משטרת אולמרט? ראית? רוצים שאני אהיה הפנים של המדינה.